קשה להאמין, אבל בשנות ה-50 וה-60 זה היה מרכז העיר התוסס של אשקלון, או מגדל בשמה המקורי. זאת עיר עתיקה, העיר העתיקה. לאורך שנים לא נעשו פה שיפוצים, והעיר מזדקנת. מי משלם לנו את השכירות? מי משלם לנו את הימי העבודה שלא נעמוד? הכי קל זה לתכנן שכונה חדשה. מה שיקרה יותר קשה להיכנס לקרעיים ולקרביים של משהו מאוד מורכב. מסחר בסופו של יום 9 חניונים מוסדרים, מוצלים על ידי צמחייה עם כתובה חדשה, כל השמשיות. זה לתכנן שכונה. המצב הזה שהוא נראה לא יפה, לא מכבד את העיר, זה נראה כמו סתם, המצב הזה לא יהיה, זה משהו מטמורפוזה שכל העיר תעבור. להזרים פה תושבים חדשים או למשוך זוגות צעירים אפילו למתחם כמו נווה צדק של מסחר בקומה אחת ומגורים בקומה שנייה בדירות קטנות, זה יחיה לחיי לילה שחסרים פה במשך כל היום והלילה, שייתן פה בעצם מעגל חיים אחד גדול. בעירייה מנסים להרגיע את בעלי העסקים בהבטחות, אבל הסוחרים הממולחים לא ממהרים לקנות אותן.